יום אחד השתעלתי, יצא דם, הופה, זמן ללכת לרופא. שלח אותי לסיטי, סיטי ראו בריאה השמאלית, אונה עליונה, ביופסיה, גילו סרטן. בעיקרון זה התחיל מכאבי גרון פשוט. הייתי מתעוררת מחנק בלילות, זה ממש השתלט לי על כל הצד הזה ועיוות אותו. אז הלכנו למיון, שם גילו לנו שזה באמת סרטן והפנו אותנו לתל השומר. התחיל הסיפור בפה על יד השן, עשינו 33 טיפולים, הקרנות רגילות בהדסה עין כרם, ואז אני מתחיל להרגיש גולה בצד ימין של הצוואר. עשו ביופסיה, לצערי זה הטוציוקרצינומה, ובגלל שאני כבר קיבלתי קרינה די חזקה בצד שמאל, החליטו לעשות הקרנות במכון פרוטונים. עשו לי כימו והקרנות, אחרי כן גילו לי שהגידול המקורי בריאה גדל מ-4 ל-5 סנטימטר. ואז בגלל שהוא עבר הקרנה, אמרו לי, כדאי לך הערב לפיקיור, לשם אנחנו מפנים אנשים שעברו כבר הקרנות וצריכים הקרנה באותו מקום שוב. לפני שהגעתי לפיקיור עברתי טיפולים כימותרפיים. הגעתי לפיקיור בשביל לחסל את הסרטן מכל סוג אפשרי וגם כדי לוודא שזה לא יחזור לי בעתיד. אמרו לי מחקר, אמרתי וואלה ננסה. אמרו לי דרך חדשה, בחו"ל היא עובדת כבר כמה שנים, פה בארץ היא חדשה לגמרי. זה משהו אחר לגמרי כי הקרנות זה במצב בשכיבה. ופה בישיבה. הגוף נמצא במצב הכי טבעי בזמן ישיבה, לא בשכיבה. כשהוא בשכיבה אז האיברים מתפרסים. זו הסיבה שהם יכולים לעשות את הקרינה יותר ממוקדת. היתרון שבקרנות האלה זה שהן מאוד ממוקדות לבעיה שצריך. זה נועד לחסר רק את התאים הלא חיוניים, אפשר לקרוא לזה ככה, מבלי לעשות נזק למקומות אחרים, וגם מבחינת הרמה של התופעות לוואי, אז בהקרנות האלה הרמה היא פחות גבוהה. כשהגעתי לפה אז היה צריך לעשות לי הכנה, זה נקרא אלימינציה. לכל אדם מתאימים את המסכה שלו, מה האף שלו, האוזניים שלו, הגודל שלו. כשנכנסים לתוך האזור של המכונה שיש שם את האזור של הקרינה, אפשר לראות ולהבין את הרמת טכנולוגיה שם. זה היה משהו חדש, זה כל המכון הוא מעניין. כל המכון הוא כזה גדול, זה משהו אחר.